תשמע, מסתבר שבתקופה המתוחה של עכשיו, אנשים יותר בוגדים האחד בשני, מוזר לשמוע על זה. לירון בן יהודה היא מתמחה בייעוץ זוגי ומשפחתי. שלום לירון. היי, בוקר טוב. היי, בוקר טוב. אז קודם כל, איך יודעים שאנשים יותר בוגדים עכשיו? הרי הבוגדים לא מספרים, אני באמת בוגד יותר עכשיו. הוא לא מספר, או היא לא מספרת, הם בוגדים יותר, אבל הם מגיעים יותר לקליניקה לנסות ולטפל בבעיה. איזה יותר גברים או יותר נשים, או גם וגם, או לא ולא? לא, מה שלא עשיתי סקר, אני מעדיפה שלא להגיד מה יותר, יש גם מזה וגם מזה. אוקיי, בסדר. למה בעצם? מה הסיבה? אוקיי, אז ממה שאנחנו ככה, גם אני וגם הקולגות שלנו נחשפנו, האירועים של 7 באוקטובר עשו המון זעזוע לאנשים, המון אנשים הבינו כמה החיים שלהם שבריריים. אז מצד אחד יש את אלה שדווקא נחזו במשפחה, בבית, בילדים, ולנסות למסות את הזמן איתם כמה שיותר, ומהצד השני יש את כל אלה שנפלו לתוך כל העומס והלחץ שאנחנו רואים לא מעט פוסטים, אם זה מבחינה כלכלית, אם זה עם הילדים בבית. כן. אבל הרעיון בלבגוד זה כאילו להאחז בחיים, להספיק, לעשות דברים שכאילו אסור. או לעשות משהו שהוא קיצוני, כי בגלל המצב אתה הולך לקיצון, או מאוד מאוד משפחתי, וצמוד מדי אפילו לילדים, או הפוך על כיוון השני. זאת אומרת, אתה בדרך כלל הולך לאזורים קיצוניים, במצבים כאלה. או להרגיש נורמלי. פשוט להרגיש נורמלי, אני רוצה להרגיש שאוהבים אותי, לא לשמוע כל הזמן צרות, לא לשמוע כל הזמן שקשה בבית, כי גם לי קשה לקבל, כן, משהו שאתה אולי לא מקבל במקום אחר, בגלל המצב. אבל תגידי, זה יותר, אני לא יודע, כאילו, מה זה בגידה גם? זה כאילו, כל דבר זה בגידה, או רק אחד, או פיתוחים של רומנים מחוץ לזה? כאילו, מה זה? מה זה אומר? זו שאלה תמיד שהיא שאלה מאוד מאוד קשה. בוא נתחיל מזה שבגידה, ברגע שיש צד שמרגיש שפגעו באמון שלו, זו בגידה לכל דבר, יש משבר אמון. עכשיו, הבגידות היום עם האינטרנט שיש לנו, צ'אטים, אפליקציות, אתרי היכרויות. יותר זמין לבגוד. בדיוק. אז כל דבר, גם אם אני סתם מתכתבת עכשיו עם מישהו כי משעמם לי נורא איפה שאני נמצאת, ובא לי להרגיש קצת שיחה שלא קשורה למלחמה ולמצב, יכול מאוד להיות שבן הזוג שלי יראה את זה כבגידה, ויכול להיות שיגיד, אוקיי, נפלת, מתקדמים הלאה. כן. זה מאוד מאוד תלוי בבני הזוג, אבל בגידה היא ברגע שאני מרגיש שפגעו באמון שלי, גם לא יכול לסמוך יותר על הצד השני. כן, כן. אז את אומרת שעושים את זה עכשיו הרבה, אבל אם באים לטיפול, אז זה אומר שהם עושים את זה אולי, אבל מתחרטים ורוצים לחזור לזוגיות. נכון. כן, אוקיי. אם הגענו לטיפול, אנחנו רוצים לשקם, הבנו שטעינו, אנחנו חייבים להבין שטעינו, ואנחנו לא רוצים להמשיך בטעות הזו, כי זה לא הדרך שאנחנו רוצים לחיות. אבל אומרים פעם בוגד תמיד, או פעם בוגדת תמיד בוגדת, כזה, ואז כאילו מה... זה נכון? מישהו בדק את האמירה הזאת, אם זה באמת נכון, פעם בוגד תמיד בוגד? אז בגדול, יש כל מיני טיפוסים נקרא להם, יש את אלה שזה באמת חלק מתוך האופי, חלק מהמקום של... אנשים שחושבים שהם גיבורי על. טיזינג כזה, כל הזמן לעשות טיזינג, כל הזמן. זה השגרה שלהם, זה ב-DNA. בדיוק, שאתה תפגוש אותם ביום יום, ואתה יודע, הפלרטטו איתך בלי הפסקה. כן, ויש את זה שנפל כאילו חד פעמי, או נפל, או טעב. כן, אוקיי. טוב, לירון בן יהודה, מתמחה בייעוץ זוגי ומשפחתי, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה לירון. תודה לכם, היה כיף. להתראות, ביי ביי.